ואדוני משה לאמור, דבר בני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו דיבו, תיקחו לי תרומתי. וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת, חלד וארגמן, תולעת שני ושש ועיזים, מרות תנים מאוד דמים, מרות וחשים, עצי שיטים. כן, יש פה רשימה ארוכה לדברים שאדם יכול לבוא ולנדב למשכן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, אין השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. מה בן אדם בונה בית לקדוש ברוך הוא? הרי כל הבריאה שהשם ברא היא אינסופית, אני מדבר עדיין על בריאה גשמית, אני אומר, הרוחניות למעלה, עולמות עליינים, זה בכלל, זה גבוה מעל גבוה, ואין ערך ואין חקר לתבונתו. אז באים פה באיזה עולם שהוא עולם נעלם, שהוא אפילו קטן מגרגיר חול וקטן מכלום, ובאים איזה יצירי חומר שהיום כאן הוא בחר בקבר, ובונים איזה אוהל מיריעות עזים, רעות אלים מאוד דמים, מרות חשים, עצי שיטים, ושם ישכינו את כבוד השם, והקדוש ברוך הוא מצווה על זה, ועשו את המקדש ושכנתי בתוכם. מהו הדבר הזה? אומר הרמב״ם שהקדוש ברוך הוא מתאווה לשכון בין יצירי חומר. למה? מה מיוחד בהם בבני האדם? המלאכים אומרים, הקדוש ברוך הוא תנה עודך על השמיים. מה? איפה? שמה אצל האנשים האלה, בעלי התאוות, בעלי החמדות, בעלי אנשים שמסוכסכים ובלגנים וכל מיני שגעונות יש להם בראש, שם תלך לשכון. אבל דווקא שם רוצה הקדוש ברוך הוא לשכון. למה? למלאכים אין יצר הרע. להיות מלאך זה לא חוכמה. הוא מלאך. נולד מלאך, נברא מלאך, נשאר מלאך, יהיה מלאך. הוא מתוכנת להיות מלאך. אין לו אופציה גם לחטוא. אז מה המעלה שלו? מעלתו גדולה ועצומה אין ספק, אבל הוא לא עשה כלום בשביל זה. אבל האדם שמצליח לכבוש את החומריות, אורות אלים, אורות חשים, עצי שיטים, ולהפוך את זה למשכן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, בתוכם, שהאדם מצליח להפוך את הידיים שלו לקדושה, על נטילת ידיים, דיברנו עכשיו, אשר קידשנו במצוותיו, הופך את עצמו להיות קדוש, דרגתו למעלה מהמלאכים. האדם הופך להיות ככהן משרת בבית המקדש, הוא נוטל את ידיו כמו שכהן מקדש ידיו ורגליו קודם העבודה. האדם שמצליח לקדש את פיו, מחשבותיו, עיניו, אוזניו, לא לראות דברים אסורים, לא לשמוע דברים אסורים, לא לדבר דברים אסורים, לא לאכול דברים אסורים, וכן על זה הדרך. כל כולו מלא ניסיונות, כל החיים של האדם רצופים בניסיונות, ובדברים שמפתים מאוד, ויצר הרע עובד חזק מאוד. ועם כל זה האדם עובד איתן, ומתגבר על היצר הרע שלו. הקדוש ברוך הוא עומד בשמיים ואומר, ראו מה בריאה בראתי בעולמי. מה אתם חושבים? מלאכי שרת, כשהקדוש ברוך הוא רצה לראות את העולם כתוב, שהתייעץ עם המלאכים לברוא את האדם או לא, מהם אמרו יברא, הם אמרו אל יברא, אמרו יהיה שקרן, יהיה גזלן, יהיה זה. וחלק אמרו כן יברא. ואותם מלאכים שאמרו שלא יברא, הקדוש ברוך הוא אמר להם, מה אתם אומרים שם, האדם, אתם יודעים איזה ניסיונות יש לו? מה ניסיונות? מה הקדוש ברוך הוא תרדו למטה ונראה אתכם. הוריד אותם למטה לניסיונות בני האדם, הם היו בדור המבול, ואותם מלאכים השחיתו את דרכם על הארץ יותר מכל בני האדם שהיו בדור המבול. ועליהם נאמר, ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. מי זה בני האלוהים? זה אותם מלאכים. שני מלאכים, העז והעד, לא אזכיר את שמם אסור, שני מלאכים שהקדוש ברוך הוא זרק אותם מעבר להרי החושך. אז מלאך לא יכול לעמוד בניסיונות שלך. קודם כל תן לעצמך קרדיט, ותדע שמה שאתה עושה, מלאך לא מסוגל. מה שאתה עושה, מלאך לא מסוגל. והמדרגה של האדם היא מעל המלאכים. והקדוש ברוך הוא לא מרשה למלאכי השרת בשמיים לומר שירה. קודם שעם ישראל אומרים שירה למטה, שנאמר, גמרא מסכת חולין, ברון יחד כוכבי בוקר ויריעו קון בני אלוהים. מי זה בני אלוהים? זה המלאכים. רון יחד כוכבי בוקר, מי זה כוכבי בוקר? זה עם ישראל. זה אחר כוכבי השמיים.
קודם כל עם ישראל, מה הם לפנינו? לפניכם, טרנטה, טרנטה, אבל לפניך. אין לפניכם. זה אדם. עם כל היצרים שלו, עם כל הקשיים שלו, הוא בא ומתפלל. קודם כל הם. ולא עוד אלא. שהמלאכים לא הורשו לומר שמו של הקדוש ברוך הוא אלא אחרי שלוש תיבות, שנאמר קדוש, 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 השם. ועם ישראל שמע ישראל השם, שני תיבות. מעל המלאכים. תבין, יעקב אבינו נאבק עם מלאך ומנצח אותו. יעקב אבינו נאבק עם מלאך והמלאך מתחנן שיעזוב אותו. זה דברים רוחניים, כמובן זה לא מאבק כמו שאנחנו, אבל תבינו רבותיי, ישראל כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. מי זה אלוהים? זה המלאך שנאבק בו וניצח אותו. אז שתבינו רבותיי, מדרגה של צדיק לאן מגיעה. מלאכים ואופנים נרתעים מפניו. הגמרא מספרת, סיפור ידוע, אתם מכירים אותו בטח, אבל תמיד זה מרענן את הזיכרון ונותן לאדם כוח להבין מה זה יהודי, להבין כמה אתה שווה, מה הכוח שלך. הגמרא מספרת על בא מלאך לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של העולם, רבי, מי זה היה? מתיה בן חרש, חזק וברוך, מהו לפניך? אמר לו, לקודש קודשים. על הקודש קודשים. אמרו עליו על מתיה בן חרש שמעולם לא נשא פניו אל אישה. לא ראה פני אישה מימיו. היה קודש קודשים. אמר לו, תן לו רשות ואלך ואנסנו. אמר לו, בשביל מה? זה מועד לכישלון, אתה לא תצליח. אמר לו, אף על פי כן. אמר לו, לך. הלך לפניו המלאך, אומר את הגמרא, ונדמה לו כי אישה שלו הייתה יפה כמותה מימות תובל קין אחות נעמה. יפהפיות שאי אפשר לתאר, שכל אישה הכי יפה שראית בחיים שלך, אומרת הגמרא, דמותה בפני אותה אישה כקוף בפני אדם. זה היחס. ובא עמדה לפניו, הסיט ראשו לשם. עשה שם, בא לשם, בא לשם, בא לשם. אה, מה זה? אמר לתלמיד שלו, לך, והבא לי שני מסמרים ואש. מה רב, נהיה נפח. נתן לו מסמרים ואש, שם את המסמרים בתוך האש, צלג, הכניס אותם בתוך העיניים שלו. המלאך נפל, נרתע לאחוריו. הזדעזע, בואי נדע, מה זה הבן אדם הזה? עלה לשמיים, אמר לך שחוד, נו, איך? מה אתה אומר על התכשיט שלי? רבנו של עולם, עזוב, עזוב. זה לא נורמלי מלא. מה זה, מכניס לי? טוב, יאללה, לך, עכשיו לך. שמעת מה אמרתי לך? זה אמרתי בצמן חרש. אמר לאליהו, אני אמר הקדוש ברוך הוא לאליהו, מלאך רפאי, לך תרפא אותו. בא אצלו, אמר לו, הלו, לך, לך. הוא חשב שזה אותו אחד. הוא אומר, לא, אני לא הולך, אני בו. מה בו? מי אתה? אמר לו, אני מלאך רפאי, באתי לרפות אותך. אמר לו, תגיד, אמר לו, לא רוצה. אמר לו, לא רוצה. מה ידי הווה הווה, מה שהיה היה. אמר לו, למה אתה לא רוצה? עזב אותי, ניסיונות, אין לי כוח. לא צריך. הלך לקדוש ברוך הוא, הוא לא שואל, הוא לא רוצה. אבל אין דבר כזה לא רוצה, תגיד לו שאתה תרפא אותו, ואני מבטיח לו שיותר לא ישלוט בו יצר הרע. בא אצלו, אמר לו מה השם, אמר הקדוש ברוך הוא, אמר לו, אם ככה אני מוכן, וריפא אותו. והיה רבי מתיה בן חרש מראה ודומה כמו השמש בצהריים. קודש קודשים היה. תראו מה זה צדיקים. עכשיו אתם חושבים, הוא ספר לי על רבי מתיה בן חרש, זה שם מעבר להרים הגבוהים. איפה אני? אז בואו נספר סיפור שלא סיפרנו הרבה זמן. בבני ברק, לפני שנים, לא יודע כמה זמן זה היה, 30, 40 שנה, הייתה הלוויה. איזה הלוויה? מת מצווה. מה זה מת מצווה? מת שאין לו קוברים. אין לו אחים, אין לו אחיות, אין לו בנים, אין לו כלום בעולם. זה, הגמרא אומרת, מת מצווה, הכל קרוביו. כולם נקראים קרובים שלו, כולם חייבים להגיע להלוויה. לבני ברק זה עיר תורה, אז כל בני ברק הגיעו להלוויה של מי? של גרגורי, רוסי, רוסי, חרדי, שנפטר. אין לו כלום, באו להלוויה. טוב, מלווים אותו. מה יגידו הספד? לא יודעים עליו כלום, בן אדם, רוסי, שומר תורה ומצוות, ירא שמיים. אמרו שהשרב שהיה צדיק ושמר המצוות וכו'. אשתו עמדה שם, אמרה להם, כבוד הרב מחילה, אתם לא יודעים להספיד. אני יכולה להגיד משהו? אה? יכולה להגיד משהו? זה לא נהוג. אתם יודעים, אלמנה. טוב,
בעברת, בכבוד. אמרה רבותיי, אתם רואים את גרגורי מת מצווה, ואתם לא יודעים מה להגיד עליו בהלוויה, אין לכם מה להגיד על גרגורי שלי, אין לכם מה להגיד, אתם לא יודעים מי הוא. אבל אתם אומרים, גרגורי בטח אין לו ילדים, למה אין לו ילדים, הוא ערירי? כי לא, השם לא נתן להם ילדים, כי לא הלך ולא היה טוב, הוא לא היה בסדר, אולי אצל אשתו היה משהו לא טוב. אני רוצה להגיד לכם שלא היה שום דבר לא טוב. פשוט הייתי עם גרגורי והתחתנו ברוסיה. וכשהתחתנו ברוסיה, היה אסור לטבול במקווה, ולא היה מקווה. ומהחתונה גרגורי לא נגע בי מעולם, כי בלשון לא היה מקווה. לכן אין לגרגורי ילדים. עכשיו תבינו מי זה היה גרגורי. גר איתי באותו בית ומעולם לא נגע בי. עכשיו תבינו מי זה. כולם התעלפו. אתם יודעים על איזה מדרגה של בן אדם מדובר? זה פלטי בן לייש. זה מטורף. זה מדרגה של מלאך? זה עקף את כל המלאכים כולם. אז למה תחשוב שצריך לחפש בסוף העולם? גם בדורות שלנו יש אנשים שפתאום יש להם איזה... ואתה מסתכל ואתה משתומם. בואי נע, איפה, איזה כוחות. על איזה עוצמות מדובר. גברת, אין מקווה, אין מציאות. תבינו רבותיי, אנשים לא מבינים מה זה קדושה, מה זה טהרה, מה זה המדרגות שאתה יכול לנסוק. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כל בית שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בתוכו, וואו, זה בית שהולך ונבנה, הולך ועולה. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. לא זכו בר מינן אש אוכלתם. קדושה, טהרה, צניעות, דרך ארץ, כבוד הדדי. רבותיי, זה דברים שבונים בית. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכו, לא נאמר אלא בתוכם. כשאני רוצה לבנות בית, כשאני רוצה לבנות בית, להקים בית בישראל, זה לא לבנות בית של אשטרום. זה לא לבנות בית, אני לא נהיה קבלן. בניית הבית זה אתה ואשתך. אשתו של אדם נקראת ביתו. דוד הוא דרב יוסף, דוד הוא דרב חסדה. דוד הוא זה אשתו, נקראת ביתו. אמר רב יוסף, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי, ולשורי שורי, אלא לאשתי אשתי ביתי ולשורי שדי. עיקר השדה זה השור, ורב תבואות בכוח שור, ועיקר הבית זו האישה. ולכן נקראת עקרת הבית שהיא עיקרו של בית. אז יש השקעה אמיתית בין בני זוג, ויש איפוק, ויש שמירה, ויש קדושה, ולא עושים מה שרוצים ואיך שרוצים ומתי, ככל העולה על רוחך. יש הלכות אח שלי, יש הלכות אחותי, גברה לו איש, אישה. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו ויתעל לעד, רוצה להשכין שכינתו אצלך. אדם שיש לו שכינה בבית, כל מעשיו מבורכים. אבל בר מינן להפך, אדם שהוא בגדר בר מינן ארור, הרי שום דבר לא ילך לו. הרי כל מעשיו הפוכים. כל אחד צריך לדעת, אני רוצה את השם איתי. אני רוצה קרבת אלוהים לי טוב. אני רוצה להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלי. אנשים יכולים להסתובב בעולם, רבותיי, נראים מדושני עונג ומדושני נגע, לא עונג. אותיות עונג זה נגע. הם ריקים בפנימיות שלהם, הם רקובים בפנימיות שלהם. יש לו הכל ואין לו כלום. אבל יש אנשים שאין לו כלום, אבל יש לו הכל. כי אם יש לך את אלוקים איתך, אז יש לך הכל איתך. השם אלוהיך עמך לא חסרת דבר. תדע לך, אם השם איתך, אתה לא חסר לך שום דבר. אבל אם השם לא איתך, אז אין לך שום דבר. גם מה שיש לך, אין לך. לכל המרדף היום יומי של אנשים בחיים שלהם. הוא מרדף אין סופי אחרי הכלום, אחרי הפאטה מורגנה. איפה המים? שמה. כמה שתרוץ לא תמצא אותם לעולם, כי אין מים. זה הדמיון שלך. אתה רודף אחרי הרוח. אבל אדם שלומד תורה, אדם שמקיים מצוות, אדם שנזהר בקלה כבחמורה, הוא נזהר בכל מצווה ומצווה, בכל ברכה וברכה. אתם יודעים, אתמול אמרתי להם, זה כל כך חורה לי. אתם יודעים, אני בבית הכנסת, אני רב בבית הכנסת, אז אני גם קורא בתורה. כל כך חורה לי לראות, בואי הנה, אנשים באמת, אשרי עם ישראל, את רואות הוא נלחם לקנות עלייה לתורה. ממש מתגושש ו... 60, 70, 90, 150, 200, 300. בוא'נה, זה הרבה כסף. 300 שקל זה כסף. עבדת על זה, זה עבודה יומית של בן אדם. יש כאלה שלא זה היומית שלו. יום שלם עבדת בשביל לעלות לתורה. תראה איזה צדיק אתה. וזה הזכרה של אבא שלו.
כמה זה כואב, בסוף הוא עולה לתורה, ברוך חתם חלם, למה, ריבונו שלם, שילמת את זה 300 שקל. אתה רוצה לעלות את אבא שלך, אבא שלך מסכן, נראה לי משכת אותו למטה, הורדת אותו לגיהנום עם ברכה כזאת. מה עשית? למה אתה ממהר? ברוך בכל, ברוך אתה השם. ברכו את השם המבורך. תמתין שיענו לך. שקל ישר מברך אתה, חכה. ברוך השם, שמעת אותם? עכשיו, אתה חוזר. לכלות את עצמך עם המבורכים, גם אתה רוצה לברך את השם. ברוך השם המבורך לעולם ועד. ברוך אתה השם, ולכל לך, אשר בחר בנו מכל עמים, אלוקינו מלך העולם. מילה במילה, אשר בחר בנו, לא בחר, בחר בנו מכל עמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם נותן התורה. יופי, עכשיו אתה קורא עם החזן מילה במילה בתוך הספר, בלחש כמובן. לא כמו כאלה נחששים לתוך המוח שלי. מה אתה משגע את החזן? אני לא יכול לקרוא. סתום את הפה שלך, תקרא בשקט, מה אתה משגע את השכל? צריך להיות חכם, להיות בן אדם עם טקט, להבין מול מי אתה נמצא. רבותיי, מילה במילה בתוך הספר. איך מברכים על התורה? יש אנשים עומדים ככה. ספר שם עבור פה. ארוך את השם המבורך. ראי מה אתה, בצופים? מה העניין איתך? אתה עושה טקס? הלו, תקרב לספר תורה. תחוס בעיריות. מרן שולחן ערוך מפורש, ללחוץ קריאת התורה אומר. צריך לחוס בשני העיריות. יחזיק אותם ממטפחת. אסור לגעת בעירייה של ספר תורה ממטפחת. חוז אותם עם המטפחת, שניהם, מחזיק, ברוך אתה השם, תקון לך שבח הרבן מכל העמים, תן לתורה. אחר כך, כל הקריאה, במשך כל הקריאה, מחזיק עם יד אחת בעמו, עירייה הימנית. למה אנשים לא עושים מה שכתוב בהלכה? מתי זה הלכות? זה לא... עולים לתורה, יאללה, עליתי לתורה, וואי, איזה יופי. מה יופי? עשית כמו שצריך. סיימת את הקריאה, עוד פעם היד למעלה עם המטפחת, היד השנייה. ברוך אשר נתן לנו תורתו, תורת אמת, וחיי העולם נתן, ותוכן ברוך אתה השם נתן לתורה. זכית. למה המצוות צריכות להיראות רבותיי כאלה ששילמת, התאמצת, באת לבית כנסת, התאמצת בבוקר, קמת ובסוף אתה מדבר בתפילה. למה? ושכנתי בתוכם, השם נמצא איתך, איך אתה עכשיו מעיז לדבר בפסוקת דזמרה, בבן ברוך שאמר להשתבח, בן השתבח ליוצר, בתוך יוצר. מה הולך? בחזרת השעץ, הלו בן אדם. יש אנשים שעושים כאלה דברים עליהם נאמר, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצרה, ילך מכאן, אל תבוא לפה. עדיף לאחד כזה, תפלל בבית. מי שיודע שמדבר בית כנסת על אחריותי, תגיד בעולם הבא, רב זרע אמר לי, אני לוקח את זה עליי. אל תבוא לבית כנסת, לך הביתה. אם אתה נגוע במחלה לפטפט בתפילה, תפלל בבית, שם אין לך מי לדבר, דבר עם הקיר. אין לך מה לבוא. אין לך מה לעשות, באת לבית הכנסת לקנות מצוות, עשית עבירות רע. למה? מדבר בקריאת התורה, אוי ואבוי מה נאמר על אדם שמדבר בקריאת התורה, אוי ואבוי לו. ובפתחו עמדו כל העם, מכאן שכיוון שנפתח ספר תורה אסור מלספר. זו גמרא מפורשת, זה שולחן ערוך מפורש. אני לא מצליח להבין, מרן אומר אפילו בין גברא לגברא אסור לדבר. בין עולה לעולה. זה עלה, סיים את הקריאה שלו, עכשיו מחכים שהשני עלה, אסור לך לדבר בין זה לזה אפילו. סתום את הפה שלך. פה לא באים לדבר בבית כנסת. אם באת לבית הכנסת כדי לדבר, לאן תלך כדי להתפלל? שאלה קשה מאוד. רבותיי, צריכים לדעת, מי שרוצה משכן אמיתי שהשם ישכון בו, וילך איתו, ויהיה איתו, ויהיה לו סייעתא דשמיא, וירגיש מה זה, והשם אלוהיך עמך לא חסר את הדבר, הלו, תקפיד על קלה כבחמורה, ואל תהיה שוטה, להגיד, לא, זה עזב אותך, זה רבנים, זה... מי שמדבר ככה, אני לא מצליח להבין מה הקשר שלו לתורה ויראת שמיים בכלל. אם אתה לא מוכן לשמוע מה שולחן ערוך אומר, אז למי תשמע? לקוראן? למי אתה רוצה לשמוע? לא הבנתי. באת לבית הכנסת מכוח השולחן ערוך. למה אתה בבית כנסת? איפה כתוב שצריך לבית כנסת? בוא תספר לי. אומר מרן שולחן ערוך, לא יתפלל אדם אלא בבית הכנסת מבנה שאין תפילתו של אדם נשמעת אלא בבית הכנסת. שנאמר לשמוע אל הרינה ואל התפילה. במקום רינה שם תהיה תפילה. זה כבר מסכת ברכות, וכך מסכת מלאכת שולחן ערוך. הראש כותב שאפילו אדם שהתפלל ביחיד ואו בבית או בית כנסת אומר לך להתפלל בית הכנסת ששם תפילתו מקובלת יותר אפילו שאין ציבור, תפלל בית הכנסת, יש בזה מעלה. אבל עד הפעם, אתה בא לבית הכנסת, אתה עושה בלגן, לך הביתה, אנשים שבאים לכנסת עושים מחלוקות. רבים זה, רבים ההוא, למה העלית אותי שלישי? תעלה אותי שישי. לך הביתה, נו, באת פה להתגאות, לבלבל את השכל. עזוב, שתוק, באת להתפלל, אח שלי, פה הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, מסתכל עליך. השם מסתכן עליך. השם בוחן ליבות וכליות. איך אתה מעיז? אתה נמצא בבית השם, אתה צריך לרעוד. מה נורא המקום הזה אין זה כי בית אלוהים וזה שער השמיים, והיא להם מקדש מעט. מה זה מקדש מעט? אין בית מקדש היום. איפה המקדש שלנו היום?
באי להם מקדש מעט אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות שיש להם גדר של מקדש מעט. אז בואי נה, אתה נמצא בבית המקדש. לא ניכנס אדם להר הבית, במנעל שברגליו, בפונדתו, לא ייכנס במקלו, לא ייכנס עם הארנק שלו. אתה נכנס להר הבית, אתה, בואי נה, זהו, זה כבר, אתה מוריד את הנעליים, אתה נכנס, מה? בית השם. הוא שמור רגליך כאשר תלך בית האלוהים, אומר שלמה המלך. בית, הולך לבית האלוקים, שמור על הרגליים שלך, מה זה שמור על הרגליים שלך? הביאו בעלך כמה פירושים. שמור רגליך, זה נקווך. לך להתפנות לפני שאתה מתפלל. אדם שמתפלל כשהוא משוקץ תפילתו תועבה. יש מרן, סימן צדיק ב' כותב, שולחן ערוך צדיק ב' כותב, לפני שאתה מתפלל, תבדוק את עצמך. אפילו שאתה לא צריך, לך תבדוק את עצמך, זה מעלה, זה סגולה. הגמרא אומרת, כל הנפנה, ונוטל ידיו. הוא מתפלל, עליו נאמר, רחץ בניקיון כפיי והסובבה את מזבחך אדוני. שרב אשריך כל כאילו בנה מזבח וקריב קורבן. מעלה גדולה. כל השלב אלה ככה, מלוכלך, לא מסודר. ואלה, אתה הולך לעמוד, שתחוון השם בהדרת קודש, בחרדת קודש, אתה בא לעמוד לפני מלך. קצת שכל, קצת תבונה. לא, אני לא בא לומר חיי שאנשים עושים את זה בכוונה, זה מחוסר ידע. אבל עכשיו אתם שומעים, אנחנו יודעים, בואו נקיים. שולחן ערוך, זה לא איזה, סתם איזה מאמר של איזה אמרו איזה מילה יפה, איזה חידוש יפה. זה שולחן ערוך אח שלי, זה מחייב. זה דברים שאתה חייב לעשות אותם. בעולם הבא ישאלו אדם כל סעיף בשולחן ערוך אם קיים אותו. אין סעיף אחד שלדלגו עליו. מה תענה? תגיד לי, מה תגיד? שמור רגליך כאשר תלך בית האלוהים, הלכת להתפנות. נטלת ידיים לפני התפילה. מרן, הלכה בשולחן ערוך, אנשים לא יודעים. צריך ליטול ידם כדב קודם התפילה. אפילו לא יודע להם שום לכלוך. הרמב״ם סובר שצריך לברך על זה. אנחנו לא עושים כמו הרמב״ם. לדעת הרמב״ם ברכים על זה. אל תלת ידיים. לא עושים כמו הרמב״ם, אבל צריך לטול ידיים. לטול ידיים לפני התפילה. למה לא לעשות את זה? זה מעלה גדולה ועצומה, אתה ניגש לתפילה אחרת. עשית איזה הכנה לתפילה. מרן כותב, הגמרא מביאה שם, פרק אין עומדין במסכת ברכות. אלא בגלל זה התפלל לה מתוך כובד ראש חסידים, הראשונים היו שוהים שעה אחת קודם התפילה. מתבוננים בגדולת הבורא, ואז מתפללים. לא ישר נופל על התפילה, והמן נופל על המיטה. גלגול של קרפיון. תגיד לי, מה העניינים? תגיד, אתה בסדר, הכל בסדר איתך. אתה מדבר עם השם. אתה מדבר עם השם. רבותיי, חלילה, אינני בא לקטרג או לקנטר, אני בא, בואו נפתח את העיניים, אתה הולך לדבר עם אבא שלך, והוא יכול לתת לך כל מה שאתה עושה. וכשאתם מתפללים, אמר רבי אליעזר לתלמידיו, דעו לפני מי אתם מתפללים. דע לפני מי אתה עומד, לפני מלך, מלך. בוא, יש לך תפילה, יש לך עכשיו הזדמנות לדבר עם המלך, ומה שאתה רוצה יכול לתת לך. אז למה שאתה תרדם באמצע? שמור רגליך כאשר תלך בית האלוהים, עוד הסבר שהביאו חז"ל, תסתכל על הנעליים שלך לפני שאתה נכנס לבית הכנסת, תבדוק, אולי נדבק לך בנעל שלך, אולי איזה צועה של איזה בעל חיים בדרך, ועכשיו אתם עוד להתפלל כל הבית כנסת ריח, ואנשים מתחילים לחפש. מי המסריח? הלו, התפילה של כולם נדפקת בגללך, תבדוק. זה מעלה, זה דברים של... לא נכנסים בבית הכנסת כמו שנכנסים הביתה. לא נכנסים בבית הכנסת כמו שנכנסים הביתה. אתה נמצא בבית השם. אתה נמצא בבית של המלך הגדול והנורא. לכן רבותיי, יעשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, והיה להם מקדש מעט בתי כנסיות ובתי מדרשות. מה נורא המקום הזה? בואו נפתח את העיניים שלנו. באים לבית הכנסת, זה לא מקום, זה לא בית העם, זה לא מקום לפטפוטים, זה לא מקום עכשיו לדיונים, זה לא... פה זה המקום, רבותיי, רק לתורה ותפילה, נקודה. נכנסת לפה, נכנסת לקודש הקודשים, אתה עכשיו נמצא עם השם, ותדע לך שפה אתה צריך להפגין קדושה, להפגין טהרה, להפגין רצון של קרבת אלוקים. זה מה שאתה צריך לעשות, זהו זה. זה העבודה שלנו, רבותיי. זוהי העבודה הגדולה של כל יהודי, באשר הוא יהודי. ואני ברוב חסדך, אומר דוד המלך, חבו ביתך, אשתחווה לאחד קודשך ביראתך. מה זה? ברוב חסדך. חסד, תודה רבה שאתה מרשה לי להיכנס לבית הכנסת. כך צריך להיות הגישה של האדם. אני מודה לך, רבי משה, שאתה מרשה להיכנס לבית שלך. ואני ברוב חסדך ועבורתך. שאתה חווה לך לקודשך ביראתך, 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 ביראה, בפחד. לפניו נעבוד, ביראה בפחד. כך צריך להיות. אדם צריך לפחד מהקדוש ברוך הוא. אדם שצריך להיות יראה מהמלך. אוי ואבוי אדם שמקל ראש בפני המלך. זה חס ושלום, המלך זה נקרא מורד במלכות. אני לא רוצה להגיד מה התוצאה. כל אחד צריך לדעת. באים לפני המלך, צריך להיות בכבוד, בכבוד ראוי לבית אלוקים. הוא בא עם הטלפון שלו.
שכאל, אני לא מבין איזה אחריות אנשים לוקחים על עצמם. שכאל, יש לו, לא מספיק יש לו טלפון, שהטלפון הזה בעל פעור. כל העבירות שבעולם בתוך הטלפון הזה, כל האתרים הכי מתונפים בפנים, ואני לא יודע לאן הוא נופל מסכן. גם המנגינה שמצלצלים אליו, אתה שומע איזה אישה שרה. למה תשמע שירי אגבים? תגיד לי, למה? מותר לשמוע שירי אגבים? שירי אגבים, שירי אהבה, לשמוע, זה איסור. זה איסור. ודאי, זה לא המלצה, זה לא חסידות, זה איסור. אסור לשמוע שירי אהבה. נקודה. אסור. לא די בכך, הוא בא לבית הכנסת, באמצע התפילה שאני הצלחתי לכוון, לחכת את המחשבה שלי, פתאום אני שומע איזה זמרת שרה. אני מתה עליך! תגיד לי, אתה נורמלי? תגיד לי, הכל בסדר אני אגיד איתך? אני לא צוחק, זה מזעזע. לקחת לכולם את המחשבה. קח אחריות עכשיו שכל התפילה של כולם הלכה בגללך. זהו, הלך לו, זהו, אי אפשר לחזור, זהו. הוא קטע לו את כל החוט שלו. למה אתה עושה את זה? תחבא את הטלפון שלך. אל תבוא איתו לבית כנסת. אל תבוא איתו, שים אותו באוטו שאתה בא. מה אתה בא לפה עם לבית? לא, אני מתפלל מהטלפון. אין סידורים, אתם מבינים? תגיד, מה אתה, חולה נפש? ממתי מתפלל מטלפון? אולי תשתה קולה גם מהטלפון? מה אתה אומר? אולי תעשה מטפוח הצלחת? תגיד, מה, אנחנו השתגענו לגמרי, אני לא מצליח להבין את השטויות הללו. אני אומר לכם את האמת, לא מבין את השטויות הללו. כאילו חסר סידורים בית הכנסת. מילא נתקעת באיזה מקום, ווואלה, זה מה שיש לך. תעלה עם הדרך, יש לך. טוב, נו. בוא לי בית הכנסת. תגיד, מה אתה, השתגענו? אמרת, השתגענו לגמרי. אני אומר לכם את האמת, מזעזע. אני זוכר את ההתחלה של הפלאפונים. מי שזוכר בהתחלה היה גם... היה בהתחלה, היה את המנגו, מנגו, וואו, אנשים, מנגו, אתם מבינים? זה היה מנגו, ואחר כך זה הפך לבננה, אז זה נהיה מנגו. אתם יודעים, אני אומר לכם את האמת, בפעם הראשונה בחיים שלי, רק אחר כך הבנתי מה זה כוחו של הרגל רע. פעם ראשונה בחיים שלי ששמעתי צלצול בית הכנסת, אני אומר לכם, קיבלתי חלחלה. לצערי הרב, היום יש לי פחות חלחלה. חפץ חיים אומר, ראיתי פעם ראשונה בחיים שלי, חילול שבת, התעלפתי. פעם שנייה התעלפתי. פעם שלישית, כבר לא התעלפתי. וכשראיתי שלא התעלפתי, התעלפתי, למה לא התעלפתי? הבנתם? ככה הוא אומר, הוא התעלף. אחרי זה, הוא אומר, תראי, התרגלתי. המתרגלים. תראי, זה נהיה שגרה. טלפון של שם. אני לא אומר חלילה שאנשים עכשיו צריכים לבוא ולבייש אותו, חלילה. תפוס אותו בצד, תגיד לו, אח שלי, נשמה, תלוקח אחריות של כולם. אתה מפחד. לא, קרה, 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 אבל פעם הבאה, תיכנס עם זה לפה. תשים את זה לפחות על שקט, היא אחראי, זה שכאלה לא, הוא שם על רוטט. פיצום אמצע התפילה מתפלל בהמה ורטט וזיע. למה, אתה לא צריך להתפלל? מה, זה לא קרה לך את השכל באמצע התפילה? זהו, הלך לך כל השכל. היית, כי צריכת לכוון משהו, גם זה לקח לך. מעניין מי זה. אולי זה דחוף. אולי פיקוח נפש. טוב, בוא נראה מי זה. מראייה, זה מתחיל ככה. ותרא האישה את העץ כי טוב, ומחמד... יש כאלה? עונים. כי אתה שומע תפילת כל פה. שומע תפילת כל פה. הוא שומע שאתה מטומטם, זה מה שהוא שומע. אתה מדבר עם המלך, שומע תפילת כל פה, תגיד, אתה סתום. בואי נע... נו, נו! אני ראיתי כאלה, אני חושב שאני יוצא מדעתי. בואי נה, תגיד, אתה לא נור, אתה בית התפילה 18. יש למשנה הברורה דיון, האם בן אדם שנפל לו המשקפיים תפילה 18, אם מותר להחזיר אותם למקום. כי אסור לזוז, אתה לא מתעסק בכלום. תגיד, מה אתה, אתה דופלת על השכה שלך. אבל אתה, אני לא מוכן לקבל את הדברים האלה, ואני לא מאמין שיש מישהו מוכן לקבל את הדברים הללו. לא, תסלחו לי שאני אומר, אני לא בא לסנגר עליהם עם מח שמה ויאבד זכרם, אבל לא תראו אצל הערבים, או אצל אף אחד בעולם דברים כאלה. אתם יודעים למה? כי לנו יש יצר הרע. זה לא אני מצדיק אותם. לנו יש יצר הרע. זה מראה שלהם אין יצר הרע בכלל. אין לו יצר הרע בכלל להרים טלפון באמצע התפילה. כי התפילה שלו לא שווה לירה. אז אני אומר, אין לו יצר הרע. אבל אתה, התפילה שלך היא גדולה, יצר הרע יוכל אותך. אז למה אתה שומע לו? למה אתה שומע לו? הרי יראו לך את זה בשעת הדין, את כל הפדיחות האלה. יראו לך. אין לי ברירה, אלא לספר לכם עוד פעם את אותו סיפור שאני רוצה שנבין. המתנה באבות אומר, עין רואה. ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. יש על אדם כל היום מצלמות. 24/7 מצלמות שמצלמים אותך, גם את הדיבור שלך, גם את המחשבות שלך, הכל בתוכו. וזה יראו לך בשעת הדין את כל הסרטים האלה.
וזה לא יהיה נעים בכלל, בלשון המעטה. אז אני רוצה לספר לכם סיפור על זה. בטח הרבה מכם זוכרים אותו, אבל תמיד שמרעננים את הדברים, זה תופס תגובה, זה תופס שכל, ואני אספר לכם. אני מדבר אתכם לפני, אולי הייתי בן 22, הלכתי עם אשתי לקניות, והגעתי לצורך הנייה, בן שלי שמואל, השם ישמור אותו, היה ילד קטן, ישב בעגלה, הוא היה בן שנתיים אולי, ואני הולך בקניות שם בבני ברק, והיה חם, גיהנום, אני צמא מסר, אין מה לשתות. ראיתי שוקו, קר, לקחתי את השוקו, עמדתי בפינה, בירכתי שהכל, שתיתי את השוקו, שמתי את השקית בעגלה שאני אשלם עליה אחר כך. אבל כנראה שהבן שלי לא מצא חן בעיניו שיש דברים מיותרים בעגלה, אבל זה שלח אותו לעזאזל למדבר. עכשיו, אני לא ראיתי. טוב, מסיים את הקנייה, מגיע לקופה, יום הדין, זה הקופה. עכשיו זה טוט, טוט, כל טוט כזה, הלב שלך מחזיר פעימה. טוט, טוט. טוט, טוט, יאללה, טוט עשר וטוט שערי, יאללה, צעירים. סיים, אני מקבל קבלה, חזק וברוך, משלם, קבלה וצא החוצה. יוצא החוצה, יש שם שומר, אתם יודעים, שמסתכל על הפתקים. היום אף אחד לא מסתכל על כלום. אז היום מסתכלים. אני רואה את השומר עושה ככה. כולם מאחוריים חכים וזה. עושה שתיים מקרא ואחד תרגום. עולה, יורד, עולה. אמר לו, הלו, חביבי, מה אני איתך? יאללה, ראית חשבון, שילמתי, מה אתה רוצה לצאת? עושה לי. מה אתה רוצה? עושה לי ככה. מה הוא עושה ייחודים? מה הוא עושה? עולה, יורד, עולה, יורד, עושה לי. בוא איתי. מה בוא איתי? מה הוא רוצה? בוא איתי. נכנס אותו לחדר, הוא סוגר את הדלת. אמרתי, וואלה, מה הוא רוצה זה? אמר לי, שב. שב, מה זה קליניקה פה? מה אתה רוצה? באתי שאלה. שב. הוא לוחץ על כפתור, הוא מדליק טלוויזיה, והוא מראה לי את עצמי עומד ושותה שוקו. אמר לי, זה אתה? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, למה השוקו לא נמצא בקבלה? לספר לכם מה הרגשתי? אני רוצה לספר לכם. אתה מרגיש כאילו התקרה נפלה לך על המוח. איזה פדיחה. אז אני אומר לו, תשמע, קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה לך. אמרתי, תודה על מה? אמרתי לו, תודה שהצלת אותי מגזל. אמרתי לו, הרבה יותר קל עכשיו לחזור לקופה לשלם על שוקו מאשר לחזור בגלגול משם עד לפה. אז קודם כל תודה רבה לך. דבר שני, אני רוצה שתדע, אני רוצה שחילול השם, תבין, אין מצב בעולם שאני אגנוב שוקו. אמרתי, אם אני כבר גונב, אז אני כבר גונב, 100,000 דולר. תגיד לי, מה, אתה מפגר? לחזור בגלגול של שוקו, 30 שקל וחצי, 2 שקל? אם כבר גונבים, אז גונבים. עושים את כל ההלכות, גרב על הפנים, באים מצוידים. אז יש לי שוקו, תגיד לי. אומר לי, לא, חלילה שלו, לא חשבתי בך, אני רק רציתי להעמיד. אמרתי לו, תודה רבה לך. עוד פעם, אני מזהיר אותך, שלא תנסה לחשוב לרגע שזה מה שהתכוונתי לעשות. אמרתי, נשאר בעגלה, אבל לך תשלם. שילמתי על השוקו ויצאתי, חפוי ראש. סיפרתי לאשתי, היא אומרת לי, איזה סיפור. היא אומרת לי, תראה, זה דבר מבהיל. היא אומרת לי, תראה לך בשמיים מה יראו לנו. מה יראו לנו בשמיים? זה כל כך אמיתי, רבותיי. מה יראו לך? כולה שוקו. אם יראו לנו את כל מה שעשינו, אתה עומד מהצד, אתה רואה, בואי נה, תראה איזה מטומטם אתה. אתה רואה איזה שטויות עשית. פה גניבה קטנה, פה עקיצה, פה דיברת בבית הכנסת, פה ביזית את הגבאי, פה ביזית את חמיך, פה ביזית את אביך, פה אוי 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 אוי. על זה נאמר, וכדי ביזיון וקצף. רבותיי, צריכים יראת שמיים. צריכים יראת שמיים. האדם צריך לראות שיביתי השם לנגדי תמיד. לראות שעכשיו אתה עומד פה, השם מסתכל עליך. לראות שהשם מסתכל עליך, עיני השם המה. הוא מסתכל עליך בכל פינה, ולית אתר פנוי מני. אין מקום שיכול להגיד פה השם לא נמצא, כי הוא נמצא בכל מקום. אז כמה צריך להיות יראים וחרדים ולזהירות, מגניבה, מגזל, מהונאה, מהלבנת פנים, מדי לשון הרע, מרחילות.
רבותיי, שטויות קטנות שעליהן, שם זה בכלל לא שטויות, שם זה אטום. שם זה חתיכת סרט לצאת מהתיק הזה ש- ש- שיש לך. שם אין, אני אשלם כסף, אין כסף, אין מסוף פנים, אין מגח שוחד, אין כלום! עשית על זה תשובה בעולם הזה? אשריך. לא עשית? על זה נאמר, אכלת אותה. איך נחנך את הילדים שלנו? איך נלמד אותם מה זה בית השם? מרן בסימן נון וב, שם מביא את העניין של בית הכנסת וכולי, הקדושה והזה, אז על העניין של דיבור באמצע קדיש וכולי. המשנה ברורה מביא שם. בשם ספר, מי זה היה, מי הביא את זה, אולי חיי אדם, כמדומני. אולי חיי אדם זה היה. שזה המעריל, לא משנה, אחד הגדולים הוא כותב ככה. אבא שמביא את ילדיו הקטנים לבית הכנסת, ונותן להם להשתולל בבית הכנסת בעודם קטנים. שכן, הביאים את הכנסת לילדים, את הכנסת כאילו זה שמרטפייה. זה רץ לי פה, בואי נה, שיר. הילד הזה בן 3. הוא לא ברדעת לחינוך בכלל. מה הוא מתרגל מגיל קטן? שבית הכנסת זה מקום של משחקים. גם כי יזכיר לו אסור ממנה. הוא יישאר כל החיים שלו בזלזול לבית הכנסת. אתה צריך להגיד להביא ילד לבית הכנסת שהוא גדול, שהוא מבין עניין. ולפני שאתה מביא אותו בכנסת, להסביר לו מה זה בית כנסת, וזה בית השם, והשם שכינה שורה שם, וזה כמו בית מקדש. הילד יתרגש להגיע. פעם הראשונה שהוא יגיע, אתה משאיר אותו לידך, אתה אומר לו, אשריך, איזה זכות יש לך. בוא, תשמע את התפילה. אתה לא יודע עדיין להתפלל, אבל תתפלל מהלב שלך מה שאתה יודע. תגיד לשם מה שאתה רוצה. אומרים, זה תענה אמן. תענה ברוך הוא ברוך שמו. יש לך שכר גדול. חזל אומרים, תינוק שבפעם הראשונה שענה אמן, פותחין לו שערי גן עדן. הלו, הבן שלך אמר שמע ישראל, איזה זכות יש לך בשמיים, ולימדתם אותם את בניכם. ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך, ואלו, יש לך שכר, תלמד את הבן שלך, תלמד אותו לשבת בית הכנסת בהמה ויראה. ואני מלביא אותו, נותן לו לשחק, להשתולל. מה אתה חושב, שהוא יגדל זה ישתנה? שיהיה אותו דבר. שלא, בית הכנסת זה הפך למקום משחקים. אחר כך תורה בן אדם גדול, ממועדון חצב, חוסר צעצועים בילדות. לא, אותו גדול נשאר חמור כמו קטן. הוא לא אשם, הוא כך גדל, עקום. לא! צריך ליישר ילד בגיל קטן נטיעה, תעמיד אותה שים לו מקל כשהוא קטן. אז קח עץ גדול שים לו מקל. מה שים לו מקל? כולה עקום כבר, שים לו פיגום לא יעזור לו. הלך, אין עם מי לדבר. כל אחד צריך לדעת. והיו, התורה מצווה אותנו בפרשה הזאת לעשות את כלי המשכן, ואחד מהם זה ארון הברית. ועל ארון הברית היו עושים עליו את הכפורת שזה המכסה, ועל המכסה, היה צריך לעשות את הקרובים. מה זה קרובים? קרובים זה פנים של תינוק ותינוקת. תינוק ותינוקת. קרביה. קרובים, קרביה. רביה זה תינוק. תינוק ותינוקת, פניהם מי של אחיו. פורסי כנפיים בכנפיהם למעלה. ופניהם מי של אחיו. והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם, ופניהם מי של אחיו. שני הקרובים נמצאים מעל ארון העדות. למה? למה שמת את הילדים למעלה? למה? כי תדע לך, אתה רוצה שהילדים שלך יהיו טהורים, יהיו קדושים, יהיו קרביה, יישארו פני תינוק? שימו אותם מעל התורה, שימו אותם מחוברים לתורה. אתם יודעים, בתורה שלנו, קרובים? יש להם שני משמעויות. שימו לב בספר בראשית, בפרשת בראשית, מה כתוב? שם כתוב, את הקירובים ואת לעת החרב המתהפכת. רש"י אומר קירובים מלאכי חבלה. קירובים זה מלאכי חבלה או תינוק ותינוקת קדושים וטהורים שנמצאים מעל הכפורת. תלוי איפה הם נמצאים. אם הם נמצאים בחוץ זה מלאכי חבלה. ואם הם מעל התורה זה קודש קודשים. ומשם נשמע הדיבור למשה רבנו. הכל היה יוצא מבין שני הקירובים. דווקא מאיפה שהתינוקות, הכוח של תינוקות של בית רבן, הוא הכוח הגדול ביותר בעולם. איי איי איי, לשון רכה תשבר גרם. הגמרא אומרת שאין תפילה בעולם יותר גדולה מתפילה של תינוקות של בית רבן, אפילו יותר משל גדולי ישראל. למה זה הבל פה שאין בו חטא? זה תינוק. אין להם חטאים. הוא עדיין לא הגיע לגיל 13 ואין בו חטא. הוא טהור.
קדש אותו מגיל קטן, שים אותו על מבואי התורה, שים אותו על התורה, על העבודה. ואז הקול של הקדוש ברוך הוא כביכול למשה נשמע בבין שני הקירובים. לשון רכה תשבר גרים, למי יש לשון רכה? זה התינוקות, תשבר ראשי תיבות תינוקות של בית רבן. גרם גזרות רעות מבטלים. זה התינוקות האלה. שם אותו בתלמוד תורה, חנך אותו לתורה ויראת שמיים. שהמורה שלו לא אומר לו שאבא שלו זה... אבא שלו זה גודזילה ואמא שלו זה שימפנזה. לא, לא, הוא לא אומר לו שאבא שלו בא מהקוף ואמא שלו בא משימפנזה. זה לא אומר את השטויות הללו. לאבא שלך פעם היה זנב. ואתם משוגעים, חולי נפש. אנשים מטורפים, אנשים לא נורמליים. אומר הבן ישחי עליו השלום, ויקחו לי תרומה, מה זה לי? הוא אומר, תראה, בבריאה שלנו, באותיות שלנו, האות הגדולה ביותר מכל האותיות זה הלמד. היא הגבוהה מכולם. ושאת האותיות שהיא הקטנה מכולם. אומר, אתה רוצה ויקחו לי? אתה רוצה לקחת את הקדוש ברוך הוא אליך? תסתכל על הדברים הגדולים. מה זה? היום יש טלסקופים, יכולים לראות כוכבים שהמרחקים שלהם מיליוני שנות אור. איזה גודל של בריאה, היא מלא! ויש רבותיי מצד שני מיקרוסקופ שיכול להראות לך יצור זעיר ביותר, שזה מגדיל אותו פי כמה וכמה. רבותיי, יש יצור שיש לו 28 רגליים, והגודל שלו צריך להכפיל אותו ב-27 מיליון בשביל לראות אותו בגודל של שעורה. 27 מיליון כדי לראות אותו בגודל של שעורה. יש לו 28 רגליים. זאת אומרת, אם אני אקח עכשיו 27 מיליון כאלה, אשים אחד על השני, אז אתה תראה אותו בגודל של שעורה. אתם יודעים מה זה 27 מיליון? תתחילו לספור, שתסיימו תקראו לי. תראה איזה בריאות קטנות ברא השם, ישתבח שם עולם, תראה איזה גודל מאידך. עכשיו תסתכל על הבריאה. לי! על הגדול ביותר ועל הקטן הגדול, והקטן ביותר, ואז תראה מה זה בורא עולם. מלמעלה ועד למטה. לא כמו חיים נחמן ביאליק, שמסכן הזה היה פעם בחור ישיבה והתדרדר, ותראה לאיזה דחי נפל. הוא היה שר שיר. מלמעלה עד למטה, רק אני, אני ואתה. אנשים חושבים ששיר תמים? אל תתבלבלו, שיר כפירה. מלמעלה עד למטה, רק אני ואתה. אין אלוקים. מי שלא יודע, זה הפשט שלו. אין בורא עולם. מי עשה את היצור הזה הקטן? זה פיצוץ. ואת הכוכבים הגדולים, גם פיצוץ. תראה, אם אני אראה אותך, אני אהיה בטוח שאתה יצאת מפיצוץ. זה אני אאמין. כזה דפקט, רק מפיצוץ יכול לצאת. אבל לראות בריאה כזאת מופלאה ולהאמין, אתם נורמליים? תגיד, אה, יש לכם אתם. ויקחו לי! אתה רוצה לקחת את הקדוש ברוך הוא אליך, תתבונן, אח שלי! תפתח את העיניים שלך, תבין שמי שנתן לך ילד זה התחיל, הילד שלך מאיפה התחיל? מזרעון שהוא אי אפשר לראות אותו. ותסתכל איך הוא מתפתח בתוך הרחם. ותראה איך לאט לאט הוא מגדל ידיים ורגליים וראש ואיברים פנימיים. ותראה תחילתו כראשן, אומרים חז"ל, תסתכל מה יוצא פה. אתה רואה איזה 180 קילו. אומרים לך, תשמע, זה פעם היה... איך, ריבונו של עולם, איך? אתה רואה עצי עד, עצי אסקוויה, 100 מטר עץ. זה רע, כזה קטן באדמה, נרכבתי רמניה. וזה נהיה לבד. פלא פלאות, מדהים. למה אפשר לשתול אוטו שיגדל לי אוטו? אני לא יודע. נשתול בית, יגדל לי בית. מי עשה? מי זה? אני לא רוצה להבין, עד איכן אפשר להיות משוגע? מה הקצה? מסתבר שכנראה אין גבול לשיגעון. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. שיהיה לך בית עם ילדים שהם רכונים על התורה וילמדו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והם יספרו לך בשולחן שבת על הבריאה ועל גדולתו של השם ועל האמונה שהייתה לאברהם אבינו ועל האמונה שהייתה לא חושכת לקחת את הבן שלו לעקדה. איי, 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 אתה רואה את הילד שלך בא לך לבלוע אותו. יש כאלה ילדים גם שהם לא דתיים בא לך לבלוע אותם. רק כשהם גודלים אתה מתחרט למה לא בלעת אותם בזמן. כן, הייתי צריך לבוא אותו מזמן זה. אבל
אתה רואה ילד, אתה רואה את הנימות של ילד, אתה רואה קדושה, אתה רואה טהרה, אתה רואה איזה פנים, איזה דברי תורה, איזה דברי חוכמה, איזה יופי, מה זה ליל הסדר, איך הוא מספר לך על יציאת מצרים, איך אמר מרן הרב עובדיה, הילדים עומדים בתלמוד תורה. אז בדרך כלל לאבא, והגעת לבנך, אז הילד אומר לאבא כל מיני חידושים בליל הסדר, אז הוא אומר, וואלה איזה חידוש, לא ידעתי את זה. אז הוא אומר, במקום שאבא יעשה והגעת ממך, הבן עושה והגעת לאביך. הוא מלמד את אבא שלו מה שהוא לא יודע. מה אתה אומר, באמת? ככה אמר הרב, מדהים, לא ידעתי. יפה מאוד. אתה רואה את הילד מגיל קטן, בוצין, בוצין מכתפי ידיעה. אתה רואה איזה חוכמה, איזה תורה, איזה דרך אחרת, איזה יראת שמיים. מתי זה עולם אחר לגמרי? איך כתוב שם בתנא באבות? מנעו ביניכם מן ההיגיון, והושיבום בין ברכי תלמידי חכמים. תמנע את הילדים שלך מכל ההגיונות של האנשים. מה זה הגיון? תשמע, זה לא הגיוני, תלמד, מה הוא ילמד, מה הוא ידע, מה הוא ידוש, מה הוא יאכל. ראיתם את הדתיים שנראים כשלא אכלו? בעין הרע. הדתיים נראים הכי טוב. כל אחד בן פורת יוסף חללית. מה אתה מבלבל את המוח? הם לא אוכלים? אוכלים יותר טוב מכולם. תראה אותם כל יום. מה זה הבטן הזאת? זה השכרה. פה שבע ברכות. זה ברית. זה זוהר ליל הברית. זה שבע ברכות. זה חתונה. זה סעודת שבת. זה סעודה ראשונה, שנייה, שלישית. ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. חסן המוכן. ראיתי גם זרקנתי ונוראיתי צדיק נעזב. למי יש כסף בעולם הזה? תספרו לי, ידידיי, למי יש כסף? לאלה שעובדים? אני מחפש אותם. אני דווקא רואה כמה שאנשים עובדים יותר פחות כסף יש להם. אני לא רואה שיש כסף מזה. אבותיי, יש סטטיסטיקה שהחרדים קונים דירות בעשרות אחוזים יותר מאנשים עובדים. אברכים. נו, אמרתי לך, לדעתים גנבים. איך הם לא אחרת? תסביר לי, איך אחרת? לא תבין את זה בחיים שלך כי ברכת השם היא תעשיר. אין לך ברכה, מי שיש לו כסף עם ברכה, זה כסף אחר. זה שקל שיש בו ברכה של 500 שקל. ואצלך יכול להיות כסף שזה 100,000 ויש לו, אין לו ברכה אפילו של 10 שקל. אתה יכול לראות אנשים, בוא, הוא אומר לך בעצמו, אני לא מבין. אתה יודע כמה אני מרנס? וואלה, לא גומר את החודש. אתה אומר לעצמך, וואלה, אם היה לי כסף כמו שלך, הייתי גומר שנתיים, לא חודש. מה? אין לו ברכה. מצד שני, תורי אברך, בקושי הוא מרוויח כמה שקלים בחודש, 1,200 שקל בכל, זה מה שקבלים, 1,500. כל יום שמשלם 2,000 זה כל יום של עשירים. אתה יודע כמה אני מרוויח 2,000 שקל בכולד, מה? כמה? מה, אתה נשוי? בטח, יש לי 7 ילדים. 7 ילדים, ואשתך, מה? מרוויחה גם 3. 5,000, ואתה סוגר את החודש? מה זה סוגר? אני גם חוסך לילדים לחתונה. חוסך? חוסך שבטו שונא בנו. תגיד לי, איזה יכול להיות? אני לא מאמין. איך אתה עושה את זה? אני לא מבין מה השאלה בכלל. הוא לא משלם על טלוויזיה, הוא לא משלם על כבלים, הוא לא משלם אשתו פרמננט בשיער כל שבועיים, הוא לא משלם לה שערות וציפורניים, אתה יודע כמה כסף שאתה מוציא לבילויים ומסעדות, הוא לא עושה את זה. אנשים לא מרגישים, עוד 300, פה 500, פה 700, תגיד לי מה אתה חושב שזה לא נגמר? אנשים הולכים לקניות, אין מצב בחיים, המחשב טעה, אין מצב שהגעתי ל-1,200 שקל. מה קניתי? 2.30, 4.40? אח שלי 2.30 ועוד 4.40 ועוד 3.60, פרוטה לפרוטה? הפתק יורד מהמחשב, מגיע לרצפה, עובר את הכביש, ועכשיו תספור כמה היה שם. מה אתה מבלבל את המוח? אברך מתחשב עם כל שקל שיש לו, כן, הוא סופר, הוא יודע מה אני צריך, מה אני לא צריך, הוא לא יקנה מה שהוא לא צריך. הוא קונה מה שהוא צריך, לא מה שהוא רואה. זה עולם אחר לגמרי, זה חשיבה אחרת, זה משהו אחר לגמרי. אני פגשתי פעם מישהו, אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה עושה? בוא תלמד בישיבה. אמרתי לו, בישיבה, מאיפה יהיה לי כסף? אמרתי לו, כמה? אתה אומר, 27. כמה שנים אתה עובד? הוא אומר לי, 6 שנים אני כבר עובד. 6 שנים, כמה אתה מביא על חודש? הוא אומר לי, 8. 8, אמרתי לו, זה יפה מאוד. איזה יפה, אמרתי, מה זה 8,000? מה? 8,000? זה 4 חודשים של אברך. מכה אחת כל חודש. אמרתי לו, תגיד לי, אני לפי חשבון שלי מהיר מאוד, 6 שנים, 8,000, בטח יש לך בצד חיסכון של איזה 200,000. אז כמה יש לך? מינוס 15.
מה? בשביל זה צריך לעבוד בשביל לעשות מינוס? אמרתי לו, נקשיב לי טוב, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה רואה את הבחור ישיבה הזה? יש לו כסף יותר ממך. איפה יש לו כסף? אמרתי לו, יש לו 50 שקל בכיס. ואין לו מינוס. ולך יש מינוס, אז אתה חייב 15, ויש לו 50 שקל. מי יותר עשיר אתה הוא? אמרתי לו, בלי אה. הוא יותר עשיר ממך. אתה עובד בשביל מה? בשביל שיהיה לך חובות. אמרתי לו, תראה, אתה לא משלם שכירות. אתה קרץ אל ההורים. לא מים, לא חשמל, לא משכנתה. איפה הולך 8,000? כל חודש הוא קונה בגדים כאילו גלגול של בחורה. מישהו אמר לי, הרב, יש לי רק 20 זוגות נעליים. מה? יש אחד של נייק, נייק של בוס. אם אתה חושב שאתה משתה נעליים, תהיה הבוס באמת. אתה יכול להיכנס לבוס אולי. ואתה מבין לי את המוע. 800 שקל נעל. מישהו אמר לי, קניתי נעליים 3,000 שקל. אמרתי לו, תגיד, זה עם דלק? זה כאילו... כאילו אתה מטומטם, תגיד, אתה פגע. 3,000? מה, אתה יודע, זה נזות, כבוד הרב, זה מותג על. זה מותג על. זה שמייצר את הליים, אומר, זה מזל שיש מטומטמים בעולם. וואלה, 3,000, אני משחיל לו נעל, זה לא שווה 20 שקל. 3,000. מה אתה, נפלת על השכל. אין שכל. אין שכל. מחפשים רק את השופוני, שיראו אותי, שיהיה לי נראות. החולצה הזאת כבר לא, זה כבר אפשר למסור אותה. חדשה לגמרי. מוסר אותה, זהו. אמרנו, מסרה לכתפים. כלומר, שייב חולצה חדשה, קולקציה חדשה. זה ישן, זה כבר, זה לא הולך. לא הבנתי אף פעם מה זה הולך. מה, בגד, אתה רוצה שהבגד תחיל ללכת? מה זה הולך? מה זה הקשקוש הזה? אתה נראה טוב? אתה משודר? מה אתה רוצה יותר מזה? פעם אמרתי למישהו, תראה, כל זה דאווין. מה פתאום? זה בגלל איכות של הבד. זה איכות הבד? בטוח? אמר לי, כן. מה, אתם מבין להוכיח לך שלא? אין מצב שאתה יכול להוכיח לי, אמרתי לו, טוב. תגיד לו, חיצה של בוס, קנית, כמה עלתה? אמר לי, 800. אני יכול להתעלם. אני קונה בזה שתי חליפות לשני הילדים שלי. 800 שקל על חולצה טישרט, שאני לא מנגב עם זה את החלון של האוטו. אני אומר, אתה יודע מה? זה טוב של טיב של הבן. אני מביא לך אותה חולצה של אותה חברה, אבל לא כתוב. אתה קונה? אז מה זה שווה? הוא אומר לי. אתה אמרת החוץ של הבן. אמרתי לה, מה זה? זה דאווין. שיהיה כתוב פה, בוס. אמרתי לה, בוא אני אכתוב לך. אני אקנה חולצה ב-20 שקל. אני אכתוב. ותן לי את ה-780, את ההפרש. אתם מבינים כמה אנחנו לא נורמליים? אתם לא מבינים. רבותי, יושבים כמה מטומטמים למעלה, משגעים אותך, עושים לך מפגר, לוקחים לך את כל הכסף מהכיס, ואומרים, תראי את הדתיים הגנבים. הוא גונב לך מהכיס כסף בשביל בוס, הוא דפק לך את השכל, מותגים. שנשים לא נורמליות, גומרות לבעל שלהם את כל המשכורת, קנתה לתינוק שלה מותגים. לא, הוא מקיא על כל הבגדים, מותגים מה? מה? סלחו לי, משלשל על כל המכנסיים, מותג. זה לא סתם, זה שלשול על מכנסיים, מותג. תגיד, אתה חולה נפש? מה עובר לכם בשכל? רבותיי, זה לא פוסח על אף אחד, זה פשוט מחלה. אני לא קונה מותגים, לא מעניין, לא רוצה מותגים. גם אם יהיה לי מותג, אני אשאלו, יגידו לי, אני לא יודע מה זה בכלל, אני לא יודע מה אתה מדבר. מה זה? מה אני, עבד של מי? של החברה, עבד של מותג? רבותיי, אנחנו לא נמצאים שם. אנחנו חרדים שלנו, תלבוש את החידה. כל הזמן שחור, לבן, תביא חולצה. כמה? 5 ב-100. תביא. תן לי, בוא, שיהיה לי נקי, בסודר. זה, זרוק לפח, קונה חדש. מה, מכנסיים, כמה עולה? 80 שקל, 100 שקל. מה? לא מבין, מה השגעונות? הלו! תתמקד ביסוד, תתמקד במציאות שלך, אח שלי. יום אחד כולם לולבשים תלבוש את החידה. תחריכים. כולם אותו צבע, בלי כיסים, אין גרביים ואין נעליים. לא מרשים אפילו כיס אחד, נשים שם אפילו טלקארט להתקשר הביתה, אין כלום. והכל שווים בפני החוק, והכל שווים בפני החול. כולם אותו דבר. תהיה מיליונר, תגיד, אתה רוצה שיגברו אותך עם חליפה? צחקו עליך, אגיד לך, אדוני. יש חוקים ברורים, כולם עם אותו בגן. וזה דוד המלך בתהילים, וזה אני מסיים. אומר דוד המלך בתהילים, תראה, אפתח בחינור, אפשר במשל פי, מה כתוב שם? יחד עשיר ואביון. זה כמו שוקרים אותו בבית האבל. מה זה יחד עשיר ואביון? העשיר והאביון, אחרי המוות, נראים אותו דבר. אם אני אשים לך שתי מיטות על הרצפה של שני מתים, ואני אגיד לך עכשיו, תגיד לי, מי עשיר ומי אני ביניהם? לא יודע. שהם חיו? תראה את זה, איך הוא לבוש, תראה איזה מותגים, תראה איזה תיק ג'יימס בונד. זה קורא לו קרוע, זה אני. אחרי המוות, אתה יכול להגיד לי מי? אין שלטון ביום המוות.
רבותיי, אין שלטון ביום המוות, כולם שווים בפני החול. יחד עשיר ואביון, אז על מה רצת כל חייך, ספר לי ידידי. אם בסופו של דבר בסוף תתלבש באותו בגד. אנחנו צריכים להתחזק, רבותיי, להתחזק, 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 ולבנות את המקדש הפרטי שלנו. לבנות את המקדש הפרטי שלנו בתוכנו. לבנות יראת שמיים, לבנות אהבת השם. עשינו טעויות כולנו, אין אחד שלא טועה, אנחנו בני אדם. לתקן, לעזור בתשובה, להתיישר. בעבר דיברתי בבית הכנסת, עכשיו שמעתי מהרב, אני לא מדבר יותר. לא עכשיו, טוב, אני כזה. מה זה אני כזה? אח שלי, זה שטויות מה שאתה מדבר. אתה מבין שאתה מדבר שטויות. אין אני כזה. אני הוכחתי למלא אנשים שאין אני כזה. רבתי איתם, נלחמתי איתם, הוכחתי להם שאין אני כזה, והם היום לא מאמינים לתוצאות שהם הגיעו. אני אומר לכם, אין דבר כזה אני כזה. אתה יכול ויש לך כוח. פשוט תתמודד. תהיה חזק. תהיה אחד שנלחם. אל תהיה אחד שנכנע. אל תהיה שמאלני. טוב, בואו נסגור את המלחמה. נלחמים עד הסוף. עד שלא מכריעים את האויב, לא מפסיקים. מלחמה זה מלחמה, מלחמה לשם בעמלק. עד הסוף. לא משאירים שרים ופליט. כך צריך להיות. בעזרת השם יתברך. מעולם הלוחם את המלחמות הגדולות, שהוא הלוחם האמיתי. השם יש מלחמה, השם שמו, ילחם את מלחמותינו. יאמר די לצרותינו, ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים, לכל החולים, יחזיר הביתה את כל השבועים. יראה לנו הקדוש ברוך הוא בשבוע הזה, שתי שבועים חוזרים, שהשם רוצה, לא צריך עסקה, לא אביא מלכה ואביא עסקה, שום עסקה. השם רוצה, הם יגיעו. בואו נטיב את מעשינו, נתחזק, ואז בעזרת השם זה, קרוב נשמע שהסינואר הזה נהיה נבלה, הלך לעזאזל עם מח שמו, הוא וכל החבר המרעים שלו, גם בצד הזה, גם בחיזבאללה, כולם, רבותיי, ימותו אחד אחרי השני, לא יישאר מהם שריד ופליט. איך זה יעבוד? בתפילה שלנו, בזהירות שלנו בית הכנסת. צוהר הקדוש, אדוני ילחם לכם ואתם תחרישון. מה אומר הזוהר? השם ילחם לכם מתי? שאתם תחרישון בבתי כנסיות ובתי מדרשות. שבו בשקט בבית הכנסת, אל תדברו ואני אלחם בשבילכם. תראו מה זה כוח של מלחמה. פה זה החמל שלנו, רבותיי, חדר מלחמה הזה, פה! חזקיה המלך נעצחר בבית המקדש להגיד, פה זה החדר מלחמה. לכן כולנו נתחזק ונראה בישועתו של הקדוש ברוך הוא בקרוב. אמן ואמן, חזקו ואמצו.